הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור למתחילים. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים קמ"ב, קמ"ג וקמ"ד. אנחנו למדנו שרבי שמעון הלך לטבריה, לטבורה של עיר, למקום המלכות, שהיא נקראת מלכות של גוף, שהיא כנגד האישה. היה איתו רבי יוסי ורבי יהודה ורבי חיה, כך לומד ברש כף בית. בינתיים ראו את רבי פנחס בא אליהם. מי הוא רבי פנחס? אב של אשתו. דיינו, ראה את אבא ואמא הילאים מגיעים, כאשר הוא בא להזדווג עם זיווג גופני עם מידת הטבריה שהיא נקראת טבורה שלה. ידע שזיווג יכול להיות רק על ידי חיבור, כיוון שנתחברו יחדיו ירדו מחמוריהם. דיינו, כאשר הם קשורים לחומריות, אז הם לא יכולים להיות בהפשטה של חיבור. כיוון שנתחברו, יכולים לרדת מהחומריות שמבדילה אותם זה מזה. וישבו תחת אילן אחד, דהיינו, תחת עץ החיים, שהוא אחד מאילני ההר. אמר להם רבי פנחס, הנה ישבנו, דהיינו, אנחנו נמצאים בזמן הכנה שנקראת ישיבה, שמוכנים אנחנו לשמוע דברי תורה שתחבר אותנו לדברים העליונים. אמר לרבי שמעון, מוכנים אנחנו לשמוע דברי תורה, מלו דברים טובים שאתה אומר בכל יום, דיינו בגילוי. זה אני רוצה לשמוע. פתח רבי שמעון ואמר, עוד רש כף ג', כתוב, וילך למסב, כמו שאנחנו היינו עכשיו במסע לטבריה, שהוא לשון רבים. למה למסעיו? למה לא למסעו, שזה לשון יחיד? למה מדבר מסעיו בלשון רבים? איזה מסעות יש לאדם? אומר, יש לו שתי מסעות. אלו שתי מסעות. אחד מסע עצמו, ואחד מסע השכינה. כל אדם צריך להימצא תמיד זכר ונקבה כדי לחזק את האמונה. ואז אין השכינה מסתלקת ממנו לעולם. זכר ונקבה זה מקום האימון לקיום האמונה. ולכן, כאשר יש זכר ונקבה, האדם צריך מסעו עצמו, שיזכך את עצמו, ואז יבוא לחיבור עם אשתו, ואז יקיימו בזה אמון, אמונה, כמו י' כיוו כאים עדנה. י' כיוו כאים עדנה זה גימטריה אמן, שזה עניין של אמונה. אומר, שואל הזוהר הקדוש, שואל רבי שמעון בר יוחאי, אני מבין שמה שאמרתי יש פה איזושהי קושיה, לכאורה, אם אדם יצא לדרך, אז איך השכינה שורה שם? כי אין שם זכר ונקבה, אשתו נמצאת בבית והוא יצא לדרך. כי הרי בדרך אין חיבור עם אשתו, אין חיבור עם ליבו, הוא לא במצב של קבלת האור, של התלבשות אורות בכלים. אז איך אתה יכול לומר שהשכינה שורה עמו? הרי השכינה מסתלקת ממנו במצב הזה. אומר לו, אומר בו, מי שיוצא לדרך, לפני שיוצא לדרך יסדר תפילתו. איך מסדרים את התפילה? מתפשטים מהגשמיות ומתחברים לאחד. מתפשטים מהגשמיות, הכוונה היא מהתפיסה הפרטית, ומתחברים על ידי כך, קשורים לשכינה, אז יוצאים לדרך. כמו דומה שכשיוצאים מהבית מנשקים את המזוזה, או מתבוננים במזוזה, שהיא שומרת על האדם מבחינת האמונה של שמע ישראל. ואז כאשר האדם יוצא לדרך, הוא קודם כל מייצב את האמונה
שאת עיצוב האמונה הוא על ידי כך שהוא ואשתו מחוברים, שאז יש אמונה, וזה משפיע על כל חייו בחוץ. ואם ככה אתה עושה, כל מה שאתה עושה בחוץ יהיה באמונה. אז השכינה הולכת איתך. למה עושה זה? כדי להמשיך על עצמו שכינת ריבונו באותו בבית. כשהוא בבית, אז הוא מושך את האמונה. כשיוצא החוצה, אי אפשר למשוך את האמונה, אפשר רק להישאר איתה. ואז אתה צריך רק להחזיק את הקיים. דומה, שכשאתה בא ולומד תורה, ואחר כך אתה יוצא והולך לעבודה ביום יום. אם אתה לומד תורה ומתפלל כמו שצריך, אתה לוקח את הבחינה הזאת לכל היום. וככה אדם צריך לעשות. כיוון שיסידר תפילתו ותשבחתו והשכינה שורה עליו, אז יצא לדרך. לכן אנחנו מתחילים את היום עם תפילה. לא מדברים כלום לפני שמתפללים. שערי השכינה נתחברה עמו, ואז ישים לדרך פעמה. כך אדם היה צריך ללכת. כל זמן אומר בריש כ"ה שהאדם שהוא בדרך צריך לשמור את המעשיו שלא יחטא. למה? כדי שהשכינה הזאת לא תסלק ממנו. זאת אומרת, הוא צריך להיות בזהירות כשהוא בחוץ. מה הזהירות? רק לא לאבד את מה שיש לו, מה שנתנו לו מלמעלה. מה שנתנו לו כשהוא היה יחד עם אשתו, שהיה לו נקודת חיבור, את החיבור הזה הוא צריך לקחת לדרך. אז מה הוא צריך לעשות בדרך? גם להיזהר, רק להיזהר שזה לא יובד. שואל, בעיר גם צריך לשמור או שרק כשיוצא לדרך? אומר, גם בעיר צריך לשמור. כשהנוגבה שלו איתו, הוא גם צריך לשמור שהאמונה לא תיפרד, אלא כשהוא נמצא איתה, הוא צריך להשתדל תמיד להיות איתה באהבה ואיחוד. ואז זה שומר עליו. אומר, אם אז הוא צריך לשמור שהוא נמצא איתה, על השלמות שלה ביחד, כל שכן, שהוא לא נמצא איתה. שאין מקום לייצר את הביחד. זה כמו סוללה ניתנת. אתה בבית, יש לך אפשרות להתחבר, כמו סוללה ניתנת, לעניין של אמונה. אתה תתחבר לעניין של אמונה, עכשיו תצא לדרך. יש לך סוללה. לאט לאט היא מתרוקנת, תיזהר. אל תגמור אותה בבת אחת, אל תשתמש בזוללי אנרגיה. אתה משתמש בזוללי אנרגיה, אתה נגמר עם האמונה מהר מאוד. יש דברים שמרוקנים את הסוללה הזאת בבת אחת. אומר, כשבא לביתו, חזר מהדרך. מה צריך לעשות? ישר להכניס את הסוללה לטעינה. איך מכניסים את הסוללה לטעינה? עוד פעם צריך להתחבר לאשתו מיד. צריך שחוזר מהדרך להתחבר לאשתו. למה? כי צריך עוד פעם להתען, ובזה הוא מודה לה שכל מה ששמר עליי בדרך זה בזכותך. או למשל כשבא לתפילה יודע שכל מה ששומר עליו ביום חול, בעבודה, בלימוד המדע, בהתעסקות ביום יום, מה ששומר עליו זה מה שהוא נמצא בבית המדרש ולא מתורה. אז כשהוא בא לבית המדרש מיד מתחבר ללימוד תורה, לא מדבר שטויות בבית המדרש, לא מתעסק עם דברים מסביב. למה? יודע שזה מה ששומר עליו. אבל אם הוא לא עושה כך, הוא לא מודה על מה ששמר עליו בדרך. ואם משהו לא שמר עליו, אז מזה הוא צריך לקחת עוד יותר מסקנה, כנראה שלא התפללתי כמו שצריך, לא למדתי כמו שצריך, לא קיבלתי איזה שהם מוחים כאלה שישמרו עליי בדרך. למה צריך לשמח את אשתו כשחוזר הביתה? ששמחת אשתו היא בחיבור. זה השמחה של האישה. לא מדובר רק על זיווג גשמי. מדובר על עצם המציאות של היחד. איך? תמיד על ידי פיוס והחשבה וכבוד. פיוס וכבוד, שני דברים עיקריים. אם אדם לא יודע לפייס את אשתו ולא יודע לכבד את מקומה ביחד, שכבוד, לכבד את הזולת, זה לא להיות הוא, לא להקשיב לו ממקומו, זה לא לכבד אותו. לכבד אותו
זה להראות את המקום שלו המיוחד והייחודי והנצרך לביחד. עד כדי כך שאומרים לה, בלעדייך אין מדרגת חוכמה, בלעדייך אין את השכינה הקדושה, בזכותך יש את השכינה הקדושה. היא לא תתגאה עליי, לא אם תפייס אותה קודם, לא אם תאמר לה את עצם מעשר מים ועשר מבשרי. היא רוצה בזה יותר ממך. לכן אומר, יש שני טעמים. טעם אחד משום שמחת הזיווג, טעם שני, כי הוא גורם לזיווג של השכינה העליונה עם הקדוש ברוך הוא. גם כי הוא גורם לזיווג במקומו, וגם גורם לזיווג העליון, שזה גורם גם להמשכת נשמות קדושות. אומר שזה הרעיון הזה של להתחבר עם אשתו הוא רעיון כללי של האחדות והשלמות של האדם בנפשו פנימה, שהיא מתקיימת בכל מיני מצבים. למשל, הוא נותן פה עוד דוגמה. אומר תלמיד חכם, תלמיד חכם עיקר זיווגו הוא משבת לשבת, ליל שבת לליל שבת, בליל שבת יש את הזיווג, במשך השבוע אין זיווג. למה? זה זמן הכנה לקראת יום השבת. דומה לכך שיום החול, שהצד החיצוני הוא בא להכין את הנקודה הפנימית, ולכן בליל שבת תלמיד חכם בא לשתו, וזה כל פעם שמגיע ליל שבת זה מעין תודה על זה שבכל ימות החול יכול היה לשבת וללמוד תורה. בזכות מה למד תורה? בזכות השלום בית שיש לו. ולכן שלום בית זה דבר חשוב מאוד, גם השלמות הפנימית שבאדם היא דבר חשוב מאוד. למה האדם מסוכסך עם עצמו? למה הוא בכזה כאלה התרגזויות על עצמו? למה כשאומרים לו ביקורת קטנה הוא מיד מתפרק? למה הוא כזה חסר ביטחון שהוא לא יכול שמישהו יגיד לו לא, עד כדי שהוא לא יכול אפילו לבקש, או שהוא מבקש עד כדי התרפסות וביזיון אישי? לא יודע לשמור על איזשהו ערך עצמי שלם, חזק, עם בינה יציבה. למה? כי השכינה לא שורה בו. למה השכינה לא שורה בו? כי אין לו קשר בין הפרטים לכללים. הוא פעל את הפרטים מנותקים מהכללים אצלו, מהכלל אצלו, מאהבת השם שלו. יש קדוש ברוך הוא, אבל אני עושה מה שאני רוצה. אבל אם אני עושה מה שאני רוצה, תלוי בקדוש ברוך הוא, בקשר איתו, אז זאת האחדות. שכל מעשה ומעשה שלנו צריך להיות תלוי באיזשהו יסוד פנימי, באיזשהו ערך פנימי יותר עמוק. וכאשר האדם לא חי את הערכים הפנימיים, והמעשה החיצוני שלו תלוי רק באותו רגע של ענה, מה שקורה באותו רגע, זה מה שקורה באותו רגע, השכינה לא שורה בו. כי מי השכינה? הדבר המכליל את כל הרצונות שלי יחד. אבל אם ברגע השיא שלי, כשאני נמצא עם השכינה הקדושה, או במקום של הרצון הכללי שלי, והרצונות, אני מחבר את הרצונות הפרטיים עם הרצון הכללי, כשאני נמצא לרצונות הפרטיים, אז אני יודע שהם לא יצאו בשביל עצמם, הם יצאו רק בשביל הכלל. ואז אני לא אהיה כל כך מתוסכל שאני עושה דבר פרטי. כי אני מבין שזה בא בשביל הכלל. שאני מבין שזה זמן הכנה. לכן בכל זמן ההכנה, אם אדם שוכח את הכלל, זה בגלל שהשכינה לא איתו. אז אומר עוד דוגמה. כמו למשל שאישה נמצאת בימי תומה שלה, והוא שומר מצוות נידה כראוי. אז כל אותם ימים שלא יכול להתחבר עם אשתו, זה נקרא זיווג עליון. למה זיווג עליון? כי זה לא נוגע למלכות, זה לא בטבריה, לא בתמורה של עיר, לא בגוף, אלא רק כמו במחשבה, כמו לימוד תורה, כמו ימות השבוע, לא שבת. שבת זה שין בת, דיין שגם הנקבה היא קשורה לזיווג. זה כמו גמר תיקון, כי גמר תיקון, הזיווג התחתון זה כמו גמר תיקון. זה כמו שבת, שהיא מעין גמר תיקון, לכן ההתחברות עם האישה, לאחדות זה כמו גמר תיקון. מי שלא מתחבר עם אשתו זה כמו שלא שומר שבת. מי שלא שואף ועושה כדי להתחבר עם אשתו זה כמו שהוא לא שומר שבת.
יש יהודי שלא ישמור שבת? יש יהודי שלא צריך, שצריך שלא לשמור שלום בית? הרי זה א' ב' של היהדות. להבין שהאחדות בין הבריאה לבורא זה היסוד שבשבילו יש את כל הבריאה, את כל התיקון שלנו. ולכן זה מה שזה מייצג. אז הוא נותן לנו פה שלוש דוגמאות. אדם שבדרך וכשבא לביתו, ימות החול של תלמיד חכם לעומת יום שבת של זיווג, וימי נדתה לעומת יום תפילתה שאז צריך לבוא לה. שאומר של זיווג עליון, שהוא כמו זיווג של זכר, שמלווה אותו השכינה הקדושה, וזיווג ממש כדי לקיים את השכינה הקדושה. אומר לזה, לזיווג הזה, לשבת, לקשר, לאחדות, לזה צריכים לכוון בני האמונה. יהודי שלא עובד על הזוגיות שלו, יהודי שלא עובד על שלום בית, מקלקל לעצמו את היהדות שלו. אין דבר יותר חשוב ביהדות מהיסוד הזה של שלום בית. לא שלום בית על חשבון מצוות, כי זה לא ילך. אבל שלום בית יש לו חשיבות עליונה ומחרת ביהדות. זה כמו שבת. שבת זה מצד הזמן, וזה מצד הנפשות. זה אהבה. מצד המקום זה בית מקדש. יש לנו מצד העולם בית מקדש. מצד הזמן שבת. מצד הנפשות אהבה. ואהבה מתקיימת בין איש לאישה, שנקראת אהבה דודים. שואל הזוהר, אולי הזיווג העליון בדרך, בגלל שזה רק זיווג זכר כל כך גבוה, רק לימוד תורה זה יותר חשוב? אומרים לו לא. אומרים, תדע לך שעיקר הבית היא אשתו, כי השכינה לא מסתלקת בזכות שלום בית. היחד מתקיים בזכות הקשר בין איש לאישה. אפשר לחשוב שאנשים זה דבר צדדי, כמו שואבות מים וחוטבות עצים, אבל זה לא נכון. הם לא באו רק לעשות ספונג'ה ולשטוף כלים, הם באו להתחבר חיבור רוחני עם האיש. והאנשים צריכים לדאוג שאנשים תהיינה ברמה כזאת שהן תוכלנה להתחבר. לא צריך להשאיר את האישה בצד ולחשוב, אני אלמד תורה בשטיבל והכל יהיה בסדר, שאשתי תישאר בבית, רק לא תפריע לי. זה כמו לא לקיים שבת. אתה צריך לרצות שאשתך תתעלה ויחד איתך תקיים קשר. קשר הוא לא רק קשר גופני. קשר, הגוף בא לייצג איזשהו משהו נפשי, משהו רוחני. כי אם האישה לא גבוהה מבחינה רוחנית, אתה לא יכול להתחבר איתה. עד תקדי הצילות, לא לקח אישה פגומה. הוא לקח את האישה שאין בה שום פגם. את גלגלת ועיניים די, אבא ואמא גלגלת ועיניים די קטר. שהם היו שלמים, ככל שהאיש יותר זך, צריך אישה יותר זכה להתחבר איתה. אבל אם לא זכה, תעשה אותה שתהיה זכה. תגיד לה, לזאת תיקרא אישה. תראה, תפגין בה את הדברים ההירואיים שבה. שדרך זה אתה תתחבר אליה בסופו של דבר. ומה אתה חושב? אם אתה תשפיל אותה ותראה כמה שהיא גרועה, אז היא תבוא אחריך ובזה יהיה חיבור. זה אתה לא צריך אישה, זה אתה יכול לקנות שפחה ברחוב. שזה לא צריך אישה. שזה צריך שהאישה תהיה מכונת כביסה. אתה יכול לקנות מכונת כביסה אוטומטית. זה גם יקר אישה. אפשר לשלוח את הכבשים במכונת כביסה. ואת הדברים האחרים, כל דבר אפשר לקנות היום. לא צריך אישה. אישה לא באה בשביל הדברים הטכניים. אישה באה בשביל להתחבר איתה, כי זה יסוד ביהדות. יותר מזה אומר לנו, כל הברכות שבאות לאדם, זה בזכות שהבית, דהיינו נתחבר זכר ונקבה. כך אומר בראש למד ב'. בית שהבית נתקן ונתחברו זכר ונקבה דהיינו זון, אז האם העליונה הבינה משפיעה ברכות לזון. אותו דבר זכר ונקבה, אותו דבר הנשמות. כאשר השכינה הקדושה מתחברת עם הקדוש ברוך הוא, אז היא משפעה לא ככה. כאשר הזכר, הנשמה של הזכר מתחברת עם הנשמה של הנקבה, אז השכינה הקדושה מערה ברכות לזון. לכן אדם שרואה שאין לו ברכה בדברים שעושה, התלה את זה בשלום בית. צריך לחזק את השלום בית, כי השלום בית הוא ערך עליון וחשוב מאוד מאוד. עד כאן היום, תודה רבה.